מה נשמע? בסדר. מה עם כל השכחתם? אז מה חדש בבית ספר? אני יורד שבוע הבא לילדת עם חברים, חברות מהבית ספר. איזה יופי, יש לכם איפה לישון, שקי שינה, התרגמתם? איזה שקי שינה, אמא, איפה את חיה? זה מלון נופש, לא שטח. מלון נופש, אוקיי, אני 17, אהבתי. תדע, זה ברור לך שאתה מבא איתך, כן? מה היא קשורה? מה היא קשורה? אתה לא באותה שכבת גיל? בסדר, אבל לא יודע אם זה מוזר. מלא לא מבינים למה לא בבית ספר מיוחד. בית ספר מיוחד? נראה לך שכל הקיץ תשב כאן ותחשוב איך אתה מבלה עם החברים שלך? לא יודע אם זה ממש מוזר. ידעו, מה שחושבים עליה זה משהו אחד, ומה שהיא באמת זה משהו אחר. אתה לוקח אותה וזהו. אני לא יכול לתת לך, כי אני אקסלנט סיקרט קיפר. תגידי, את בכלל רוצה לבוא לאילת? כן, אני רוצה. אז את חייבת להתחיל לדבר, כי רק לשתוק זה לא יעזור, זה לחייך. להתחיל לדבר איתם, כי החברים שלי לא מכירים אותך, אני מכיר אותך. אבל זה לא יעזור, רק לשתוק. אוקיי, אני אדבר איתם, הכל בסדר. וכשמסתלבטים איתך, תביני, אל תקחי את זה קשה, כאילו, הם לא מכירים אותך. הבאתי לכם את המזוודות מהמחסן. Wish you were here.